andava. Che sia. לא יודע, הוא לא מרגיש לי אמין כל כך. שומעת, אני רוצה שאנחנו... מה אתה רוצה לעשות? אתה רוצה לברוח? כן. אני רוצה ששנינו נברח, זה מה שאני מתכוון. אני מתכוונת לזה שאנחנו נשארים פה. טוב, מרסל, את יכולה להישאר פה. אתה לא עולה לשם. את רוצה להישאר כאן? תישארי. ז'וש. מה? אתה היחיד שנשאר לי. מרסל, את לא מבינה שאני רוצה להציל אותנו? אני רוצה ששנינו נשאר כאן ונהיה בטוחים. גם אני רוצה שנהיה בטוחים. אנחנו חודש שלם פה, והוא לא אומר שום דבר לאף אחד. זה לא משנה כלום. מחר הוא יכול להלשין עלינו. את יודעת מה עושים לאנשים שמחביאים יהודים? וזה אחרי שתולים אותם, כן? אין לך מה לדאוג, אבל... אני לא מחביא לי פה אף אחד במרתף. פתאום, מי היה בא לשתות אצל מחבק יהודים? מיד כשאני תופס אותם, הם שלך. אומי. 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 סלוט! נלחצת? וואי, אני מצטער, בוא תשתה איתי קצת. אני קצת שיכור. תודה, פרנס. אני שותה רק בערבים. תדע לך שאתה לא חבר. מה אכפת לך? תשתה קצת. תבוא בסוף השבוע. אני מבטיח לך שנשתה ביחד. אתה כבר לא סתם לקוח. אני מזמין אותך לחגוג איתי על שני בקבוקי יין יוקרתיים משנות 38. ואל תשאל כמה הם עלו לי. אני מקווה שנמצא אותו עד אז. עד שאני לא מוצא אותם, אני לא חוזר הביתה. ג'ורג'י! מרסל! צאו החוצה! צאו החוצה! אני לא אפגע בכם. רוצה לראות את הניירות. רק לבדוק. קדימה! אני מחכה! קדימה! אני מחכה! אני מחכה!
ג'ורג'י! אני מחכה, נו! נו, שמעת קודם משהו למעלה? לא. היה קשה לשמוע, אתה שמעת משהו? כן, אבל עזבי, נו, את לא תאמיני לי במילא. אתה לא מאמינה לך. אף פעם את לא מאמינה. מה שמעת? סתם, דיברו על יינות יקרים ועל שתייה במהלך השבוע. זהו? כן, זהו. אתה בטוח שזה מה ששמעת? כן. זה לא נשמע לך קצת טוב מדי? עושה, את נשמעת כמו אימא. חיילים גרבנים באים לפה להירגע, לשכוח, לא באים לפה לחפש יהודים, נו. אתה חושב? אני השתכנעתי שטעיתי. גם פרנסואה נשמע לי טוב מדי. לא מבין אותך, את יודעת? את כזאת לא החלטית, מרסל. את רוצה שנברח? לא. יופי. אז תרגעי, תלכי לישון. תתני את זה לפרנס. זה רק לפרנס. ותפסיקי לנקות את הכוסות עם הפה שלך. זה נותן טעם לא טוב ליין. תראי מה עשית. תראי מה עשית. זה בגללך. אני לא מאמין. הייתי צריך לדבר איתו, לבקש, להסביר, לעשות משהו. היינו צריכים לברוח מכאן. מה עושים? אמרתי לך. אין מה לעשות. אין מה לעשות. הלך. אמרת שנלך מכאן, שנברח. אמרתי שנברח, היה אפשר. אין, אי אפשר יותר לברוח. אני לא הולכת למות היום. טוב, לא תמותי היום, תמותי מחר. די, אין. אין מה לעשות. ניסינו. שתוק כבר. אין מה לעשות, מחזיר. אין מה לעשות, די. פעם אתה... ככה זה החיים, פעם אתה... פעם אתה צד, פעם אתה ניצוד, אין מה לעשות, ככה זה. ככה זה הדברים האלה. איך אמא הייתה אומרת? פעם אתה למטה, פעם אתה למטה. מרצל, אני גש, יצא לי להכיר אותך לפחות... תפסיק לדבר כל כך הרבה. להביא את שניהם עכשיו? לא, אל תדאג, יש לנו את כל הערב. נשמור את הטוב לסוף. אני שמח שיש לי אותך פה. ככה לחוות את התענוג הזה. איפה? פלו, היא לא הגיעה היום. אני לא יודע איפה היא. פלו. Я пью, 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 пью.
בחיים לא רגתי אף אחד. תסתכלי מה עשינו. מה עשינו? נהרוג אותו. מה? אל תעשי את זה. לא כדאי לך. מה תעשה? לא מכירה אותי. אתה לא בדיוק בעמדה של לאיים עליי. בדיוק. נולדה לי בת לפני שבוע. עוד לא ראיתי אותה בכלל. רוצה לראות תמונה? נגעת לי בלב. Who now?